סיפורנו מתחיל לפני כ-5,500 שנים, בזמן המהפכה החקלאית. והמהפכה החקלאית והמרכז שלה ומוקד התרבות העולמית הוא בין הפרת והחידקל והנילוס, שאז מתחילים להתפתח כפרים, עיירות, ערים, ועם ההתפתחות הזאת, שהיא ממוקדת גם בקו רוחב שהוא לא קר מדי ולא חם מדי, ויש בו מים, אם זה הנילוס בדרום מערב, פרת והחידקל במזרח, ואז מתפתחת התרבות שהיא ראשית בניית הערים. זה לפני 5,500 שנים, זה בתהליכים. ברגע שמתפתחת תרבות, אז יש ממלכות ויש ניסים, וכדי גם אפילו לחלק את המים ולדעת מתי המים יעברו לחלקה שלך ומתי לשלך וכו', וכמה מיסים יצטרכו לשלם, צריך אנשים שיארגנו את זה ושירשמו כמה ההכנסות שלך, מה המס ומי שילם, ואז מתחיל עניין של כתב. הכתב הראשון הוא גם במזרח, כתב היתדות השומרי, ובדרום מערב הכתב החרטומים, ההיירוגליפים, הכתב המקודש במצרים, והם שני כתבים שונים במהותם, בצורה גורפת. מה שמשותף לשני הכתבים הללו זה שכדי להביע כל רעיון צריך המון המון סימנים, ואז כ-1,000 ואפילו יותר סימנים בכתב היתדות, ועוד יותר בכתב החרטומים שהוא כתב ציורי, או כמו שאומרים המומחים, פיקטוגרפי. והכתבים הללו הם כתבים של מומחים, של סופרים, של אנשים שאו הם ילדים של סופר או הם במיליה הזה של האליטה, והמלכים ובעלי התפקידים לא ידעו קרוא וכתוב, אלא מעמד הסופרים היה מעמד בכיר מאוד, והם היחידים שמקדישים למעשה את חייהם ללימוד ולכתיבה. העניין הזה מגיע עד לבערך 1800 לפני הספירה, ואנחנו מגיעים למכרות טורקיז ונחושת של המצרים במערב סיני. מערב סיני במקום ששמו הערבי סרבית אל חדם. אל המקום הזה, משמע כתבי החרטומים שנמצאים בו, מגיע אבי הארכיאולוגיה פלידרנס פיטרי עם אשתו הילדה, ושהיא גם רלוונטית לסיפורנו, והוא מגיע ומתחיל לחפור ולחקור את הארכיאולוגיה של האזור. מכרות טורקיז ונחושת שהם המחצבים החשובים, ומהם עושים את הכלים. ואז פיטרי סביב 1900, פיטרי גם ייקבר מתחתנו, כאן בהר ציון, כן, כפרוטסטנט טוב, והסמל על קברו הוא סמל שאנחנו נראה אותו מאוחר יותר באחד החותמות, סמל של אנך או אנך, הסמל האינסופיות לחיי הנצח. בכל אופן, פיטרי, אבי הארכיאולוגיה המודרנית, מסתובב, ואשתו יום אחד, הילדה, נתקלת בספינקס הזה, קטן, לא יותר מהגודל הזה, והיא אומרת, לא יודע אם קרא לו פלידנס, אבל היא אומרת, שים לב, יש כאן, בסדר, כתב חרטומים, מאוד ברור, חרטומים, וכאן הוא קורא אותו כבר מיידית,
אהוב חתחור אדונית הטורקיז. חתחור היא אלת הנחושת והטורקיז. אנחנו מכירים מקדש שלה בתימנה, כן, וגם סמלים מצריים וכתובות בכתב חרטומים. אהוב חתחור, זה בסדר, איך אומרים? יש שם פסלים בסרבית, אני מצטער בזמנו, אני עוד הייתי חייל סדיר ובשנות ה-70, עוד שסיני הייתה בידינו, אמרתי, לא, בטיול הבא, ואיך אומרים, הפסדתי את הסיכוי הזה. בכל אופן, רואה הילדה ורואה פיטרי שיש כאן סמלים אחרים. מתחת לחתחור, אדונית הטורקיז, יש כאן סמלים אחרים. כאן, אתם רואים, כאן משהו כמו גלים או מים, ואז סימנים לא ברורים, אבל ברור שאין להם דבר עם כתב ההירוגליפים שאנחנו קוראים לו כתב חרטומים. הוא לא כזה, הוא לא יפה כמו כתב החרטומים ועם הציורים המדהימים. הוא לא. ואז פיטרי מעביר את זה לגרדינר, ואחרי עשור, 1915, מפענח גרדינר את הכתובת הזאת, וזו אבן הרוזטה של הכתב הכנעני הקדום. בזמנו קראו לו פרוטו סיני, ואחר כך מפרוטו סיני, פרוטו כנעני, בואו נדבר כנעני קדום, משהו סביב 1000, כן, 1700, 1500, אבל אורלי גולדווסר, שהיא אגיפטולוגית, היא טוענת אפילו 1800, כלומר, 119 לפני הספירה, וכאן זו כנענית קדומה, והיא נקראת משמאל לימין, מ-מם, וכאן הסימן הזה יכול להיות מוכר לכם, שתי קרניים ואיזה סוג של פרצוף, זהו האלוף או השור ההולך בראש המחנה. ואחריו אדם, כן, רואים ראש באמצע, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, זאת האות ה, ואנחנו עוד נדבר עליה, והעיגול, סליחה, הריבוע הזה, הוא הבית בית. ואז מבין או מנחש, האמת שהניחוש הראשון היה של פיטרי, אבל הוא מעביר אותו. הוא פה צורת כתב של סימנים, שיש פה משהו בכל סימן, למשל כאן נראה כמו בית, ואז הכנענים הקדומים שהם היו בסרבית אל חדם או קורים או מנהלי עבודה או מובילי עגלות, כלומר לא עבדים בתפיסה סליחה המערבית שלנו, שאנחנו חושבים שבתוך הקורים ובתוך בתוך המכרות ושמצליפים עליהם, אלא הם היו, כנראה היו גם בעלי מעמד שעבדו בחוץ, מנהלי עבודה, והם, על פי גולדווסר, מתאהבים בציורים הנהדרים האלה של הכתב, שהם מבינים שזאת תקשורת עם הכוחות העליונים, כן? חתחור אלת אדונית הטורקיז, כן? אלה חשובה, זה מחצב חשוב, ואז לחתחור בכנענית קוראים בעלת. בעלת היא הצד הנשי או הנקמי של בעל. כולנו מכירים בעל אבי האלים, הכנענים, הוא זה שמוריד לנו את הגשם בשנה טובה וסוחר את הגשם בשנה לא טובה. אז בעלת היא זוגתו או הפן הנקמי שלו, והיא המקבילה לחתחור, כלומר מהמילה, מחתחור שהיא נקראת, ופיטרי גרדינר בוודאי יודעים ומזהים מיד, רואים פה
את הבעלת. פה אתם רואים, לבעלת. ואז מהאותיות הללו, שזה מנחשים שזה בית, וזאת עיגול, עיגול קצת זוויתי, עין, כן? לבעלה, וזה התו. כלומר, הכנענים הקדומים ממציאים כתב פשוט. הם אנשים פשוטים. אבל אומרים, כל הבלגן של החרטומי, אנחנו לא יודעים לקרוא אותו, אין סיכוי, אי אפשר ללמוד, אבל אנחנו צריכים קשר אל הכוחות העליונים ולהיות חלק בנצח. ואז הם ממציאים את הכתב הזה, שהוא עם 22 ציורים, העברה הראשונה שלהם מייצגת עיצור. זה כתב שקוראים לו אקרופוני, כלומר, העברה הראשונה זה העיצור, כלומר, הסמל של בית הוא יהיה ב. הסמל של אלוף יהיה אה. או, ואני אמרתי בכוונה, לא אבגה, אלא זאת אות, אין כאן תנועות. זה המיוחד והבעייתי באלף בית שלנו, בעברית שלנו, והאקדמיה ללשון עברית עושה בימים אלה מהלך שרבים מתנגדים לו, ולהוסיף יודים בכל מקום. אני גדלתי, קורא תנ"ך, אומרים קריה למלך רב, קריה קוף ריש יוד, בסדר? אני עובר קריית מוסקין, קריי שני יודים. למה? ככה, זה האקדמיה היום. אבל זאת תופעה כדי לענות לבעייתיות שבעברית, שבלי ניקוד אתה צריך אינטליגנציה. בסדר? היום משתדלים לשים בצד, איך אומרים, דעתי ברורה לכם, אבל יש כאן בעיה בעברית שלנו. ואנחנו נראה מיד, נראה כתובות מאוחרות, לא מהתקופה הזאת, אלא משנת 700, כתובת הנקבע, אז, או חרסי לחיש, אותות, א', תו, תו. אתה יכול לקרוא את זה אפילו כמעט אותיות, אבל זה, מה זה אומר? אתה צריך לדעת עברית כדי לקרוא נכון. ואם אתה לא קורא נכון, אתה לא הבנת את המשפט. זה דבר שמתחיל כבר בהתחלה, ואנחנו בוא נתמקד באותיות והראשונות. אז האלף הוא ציור של אלוף, השור ההולך בראש המחנה. הבית זה ציור של בית, ב. ג' עוד נראה, ד' והאות, כאן אנחנו רואים את האות ה', בסדר? כלומר, האות הראשונה או הייצור הראשון הוא שם האות. ואז מ-22 אותיות או ייצורים, אתה יכול ליצור גם דברים מורכבים מאוד. המצרים עמדו על הבעייתיות בחרטומים. אם למשל יש להם מילה מופשטת, כמו פרנס, פרנס זה ראש הקהילה או ראש העיר, אז איך אתה כותב בכתב ירוגליפים פרנס? מה, בן אדם עם איזה סרט? מה? הם לקחו את המילה פר, בסדר? יש סימן במצרית לפר, ושמו לידו נס. נס, כלומר סימן, ועשו עוד סימן קטן שאומרים, אל תתייחס ל... פר, אוקס, כן? או לנס, פלג או דגל, כן? אלא רק תגיד פר נס או פר נס. ואז הם מנסים ליצור עניינים מופשטים. עדיין זה בעייתי מאוד, כי יש לך אלף סימנים, ואחר כך עוד אלפי אלפי סימנים של איך אתה קורא את זה. האם זה אתה קורא פה פר, אוקס ונס, מה הקשר בין פר לזה, או אתה רק את ההגייה.
אותה בעיה גם מגיעה עם כתב היתדות. אנחנו כולנו קוראים בתנך, והתנך ביוונית הוא נקרא בייבל או ביבליה. בייבל, ביבליה, זה בא מהעיר גבל, שהיוונים לא יכלו לומר גבל, זה היה קשה להם גבל. אז הם אמרו ביבלוס, ומספר או ספרים זה הבייבל, הספר בהידיעה. ליד גבל יש עיר בשם אוגרית. שם באוגרית כתבו עד בערך 1800, עד 1500 כמעט, כתבו בכתב יתדות. ואז הם אומרים, יש בעיה, זה יותר מדי מסובך ומורכב. הם ממציאים לראשונה את ההברות, אבל הם מציירים את ההברות ביתדות. כלומר, בשביל האות, בשביל לציין את אז הם עושים חמישה אפיונים שונים של היתד, כן, שזה כולו עם מילימטר על 3 מילימטר, וזה לא היה קרי. אנשים לא ידעו לקרוא את כתב ההברות, הכתב ההברתי, מאוגרית. ואז הוא הולך לאיבוד לעוד 500-600 שנים. עד שהכנענית הקדומה תפרוץ, ואנחנו נמשיך מיד בשקף הבא. כלומר, הכתב העתיק, אם זה ממצרים ואם זה מארם נהריים, הוא כתב מסובך עם אלפי סימנים, ואי אפשר להעביר בו תקשורת המונית. האינטרנט או ההמצאה הדרמטית ביותר, ולעניות דעתי, אפילו עד היום למהפכת המחשוב ומהפכת הידע, אז הכתב ההברתי הוא המהפכה בה"א הידיעה עד להמצאת המחשב, כי כל השאר נבע מידע קרוא וכתוב, שהאות הראשונה במושג, במילה, היא יוצרת את הייצור, ואז אתה מעביר רעיונות מופשטים. רצית לשאול. כן, האם בכתב היתדות, שאתה רוצה לכתוב אלוף, זה בעצם, לאלף יש... זה לא ה... איך אומרים? לא המומחיות שלי. בסדר? אני כאן רק רוצה לפתור, כדי שאני לא אשכח, אז אני נמצא פה ו... התחלתי את העיסוק שלי, לא עיסוק, אבל את ההנאה, עוד בסוף שנות ה-70 באוניברסיטה העברית, פרופסור יוסף נווה, כחלק מקורסים של תולדות עם ישראל והמקרא. בכל אופן, הכתב העברתי הוא חידוש דרמטי, ואחרי שהכתב של אוגרית, הכתב העברתי, נקרא לו היום, שהוא לפני האלף בית, הוא כתוב בכתב יתדות, הוא לא נתפס, הוא לא מופץ, והוא למעשה נעלם. אפשר, מוצאים אותו, מפענחים אותו, אבל הוא לא תפס. כי עדיין הוא היה חייב עניין מורכב של כל סימן, הוא מורכב מהברות, סליחה, מסימנים של יתדות בעייתי. אני יודע, היתד היא יתד. כלומר, יש לה חלק תחתון, נגיד, של סנטימטר, וחלק עליון של 3-4 מילימטר, חלק תחתון של 2 מילימטר או מילימטר, וחלק עליון של כמה מילימטרים, ולעשות 3 כאלה למטה, ואחד נגיד זה יהיה א', ושניים זה יהיה ב'. איך אומרים? לא ידידותי לאדם הפשוט. ואז הנושא הזה, או הכתב הזה, שהוא כל ייצור, זה תמונה מוכרת לכל אדם. לכל אדם, גם כמו שנראה, אדם ילד ורואה חייל, או כן, זה בית. בסדר?
וזה, או זה אלוף, כן? וזה מים, כי זה, הכתב מתחיל כפיקטוגרפי, בסדר? אז זה הפתיח, ואנחנו עכשיו נעבור להתפתחות. כלומר, הכתב הכנעני שראינו אותו, הכנעני הקדום, הוא, תאמרו, 1800, 1700 לפני הספירה. כן. שאלה, שמצאו את הכתב הזה, את הספינקס הזה, עדיין לא קראו את הכתב העברי? לא, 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 לא. או שפשוט יש מה לקשר את זה לכתב העברי? לא, הכתב הזה קוראים לו, רגע. הכנעני העברי... אתה מיד תראה, זה השקפים הבאים, איך אומרים, בשביל זה אני פה. כן, אבל ההתחלה הוא נקרא כתב פרוטו סיני, כי לא ידעו מי. אז זה סיני, לא שהיה כתב סיני, אבל הוא קדום, אפשר להגיד בערך, כמו שאמרתי, אם אורלי גולדווסר אומרת שזה 1840, פה 1600, עדיין זה לא חשוב. מה שחשוב זה שזה עוד לא קשור בתחילה בשם פרוטו סיני, לא קשור לכנענים. אבל מהר מאוד, מכיוון שיתגלו אחר כך הכתובות שאנחנו מיד נראה, הכתב הפרוטו כנעני או הכנעני הקדום, אומרים, וואי, זה דומה. זה האבא של הכתב הכנעני הקדום. הכתב מסיני, כי בין הכתב של סיני לבין הכתב, זה כאן כבר כתב עברי, אבל מיד אני רק אראה לך, סליחה, כן, לבין הכתב הפרוטו סיני או הכנעני הקדום, לבין הכתב הזה, שהוא הקדום ביותר בארץ ישראל, שים לב, 600, 700, אולי אפילו כמעט 800 שנים, מה קרה בין הכתב ההוא, שפתאום פה אתה רואה את האלף שהיא אותו דבר. מה קרה פה ה-800 שנים האלה? 700. תצמצם 600 שנים. איפה? אז יש לנו באמצע את האלף בית של אוגרית שלא תפס. מה קורה ואיך זה עבר? איך אומרים? סימן שאלה אחד גדול. ארץ ישראל היא המקום, אני חושב, הכי חפור בעולם. מראשית הארכיאולוגיה ועד היום, וכל יום מתגלים דברים דרמטיים, אבל בגלל שאנחנו המעבר מאפריקה, אירופה, אסיה, אז כאן עברו תמיד אנשים, ולא נדבר על האדם הקדמון, שהכל השאירו ויש לנו את כל, את כל התופעות, גם בתרבות נשארה כאן. אז יש לנו לקונה, יש לנו חלל, יש לנו אי ידיעה. איפה הכתב הזה, הפרוטו-כנעני, מה קורה איתו ב-600 שנים הללו? ואז הוא מופיע... סליחה? כן, אני אגיע, אני אגיע אליו מיד. כן, בסדר. בסדר. כן, מהכתב הכנעני התפתח הכתב הפניקי מה-11 שאנחנו מיד זה הכתב הפניקי, הכתב העברי שיש לנו פה את הכתובת העברית הראשונה, מיד נרחיב עליה, הארמי והמואבי של המאה התשיעית שמוכר גם בכתובת משם מלך מואב. כלומר, הכתב העברי, ועוד פעם, כדי שמעכשיו ועד הסוף, אני בטוח שהקהל הזה ישתמש במושג, המושג כתב עברי, זה העברית שכתבו בה בתקופת, רוב תקופת התנ"ך, או נאמר בתקופת הבית הראשון, עד לימי עזרא, בערך 450 לפני הספירה. כלומר, כתב עברי בו נכתב רוב התנ"ך, לא החלקים הארמיים ולא החלקים שנכתבו בבית שני בלי להיכנס
העניין המורכב, מה נכתב, איפה ומתי. כתב עברי זה הכתב של התנ"ך. אנחנו כותבים בכתב, או מי שרוצה מילה טובה, כתב יהודי, או המילה המקצועית היא כתב אשורי מרובה. זה העברית שלנו. אנחנו מדברים עברית וכותבים אשורי מרובה. בסדר? אנחנו כתב עברי, לכן זה הכתב הזה. עכשיו, אמרתי מהכתב והכנעני מתפתח הפניקי, העברי והרמי. זאת הכתובת, סליחה. קודם כאן אנחנו רואים את הכתב הפניקי, אתם רואים שהוא מימין לשמאל, כן? ארון זה פעל, נמחק השם, כנראה בכוונה, בעל בן אחירם. שימו לב, אחירם, א' ח' ר' מ' סופית, כן? מלך מ' מלך גבל. זו אותה ביבלוס, כן? וזה כתובת של המלך, המלך הפניקי, הצורי או הצידוני, צור צידון, זה הכתובת של, על ארון המלך שעושה אותה הבן של המלך. כלומר, ברור לכם שזה כתב של סופר מומחה. ואם אנחנו רואים פה מימין לשמאל, אותיות פחות או יותר שוות גודל, מפעם לפעם יש לכם את הקו המפריד בין מילה למילה, כדי שלא נערבב אותיות. בכתובות עבריות יש מקרים שיש נקודה. למה לעשות נקודה ולא רווח? אנחנו משתמשים ברווח, נכון? ואז אין ספק מתי נגמרת מילה, מתי מתחילה מילה. אבל אנחנו כותבים על משהו. והמשהו זה לרוב פפירוס יקר, או קלף עוד יותר יקר. אז לכן, כדי להפריד בתורה בין מילה למילה, שמו נקודה, היא תופסת הכי פחות מקום. כמובן, יש בעל קורא וכו', אבל כאן אנחנו רואים את הכתב הפניקי, ושמדבר, זו הכתובת הקדומה ביותר שידועה בפניקית. עוד פעם, הפניקים הם הצורים והצידונים, יורדי ים, והמלך הצורי, כן, היה בקשר עם שלמה המלך, ויש לנו קשרים הדוקים בין צור וצידון לבין ירושלים, המקדש של שלמה וכו'. כאן אנחנו רואים את הכתב הפניקי, והיום נקרא לזה, מתווכחים המון על הנושאים האלה של הקריאה. אז אומרים, כתב פניקי, כתב עברי, כתב ארמי, כתב מואבי, כולם כתבים מואביים עם שינויים קלים פה ושם, בגלל שהשפה הארמית היא לא השפה העברית, ולא השפה המואבית, ולא השפה האדומית. כלומר, האלף בית, 22 היצורים הללו, משמשים שפות שונות. ואז יש, ואנחנו רואים ונראה גם, יש שינויים בין האותיות בכתבים השונים. למשל, אם אנחנו נראה פה את האלף. אתם רואים, זאת אלף, כמו K באנגלית. עכשיו תראו את האלף העברית. זה הכתובת העברית, או האלף בית העברית הראשון, שנמצא בתל זית ליד קיבוץ גד גלון. כן, היינו מתי לפני שנה וחצי בחיר בתראי? כן, זה מרחק, איך אומרים, הליכה ברגל מחיר בתראי, ולא רחוק כל כך מקייפה. כלומר, באמצע הדרך, פחות או יותר, וזה כתב עברי. זה כתב עברי, או נכון יותר לומר, א' ב' העברי הקדום ביותר מהמאה העשירית. כלומר, בערך 100 שנה מהפניקית
אל העברית, אתם אומרים את האלף פה שונה, והאות כף. האות כף זה מלך. מם, למד, כף. והכף הפניקית היא שין שלנו. עכשיו תסתכלו את הכף העברית, אתם רואים פה, ומיד נעבור על צורת האותיות, זאת כף, כמו יד ימין שלי, ונכון יותר, עכשיו אני מצייר, זה האות כף. ומכאן אתם גם לומדים שהכף הסופית היא קודמת לכף של אמצע המילה. האותיות הסופיות שלנו בעברית האשורית, האותיות הסופיות קדמו לאותיות באמצע. כי אם סיימת את ה... אם באמצע המילה אני כותב לא מלך אלא מלכת או מלכתי, אז אני מסיים את האות פה. איך אני אעבור לאות הבא? אני מצטער להתחיל פה. אז לכן עשו טק טק ושימו את האות כף באמצע המילה, קרוב יותר לאות הבאה, בסדר? ורק בסוף מילה יש לנו אות סופית. אבל אני פה קפצתי לנושא הבא, אבל כאן אנחנו רואים אם כן את הכתב הכנעני, כאן הכתב או האלף בית העברי הראשון, אלף בית גימל דלת וו ה. שימו לב, הסדר פה ושם משתנה. אנחנו גם מכירים באחד מזמורי תהילים שהוא אקוס תיכון א' ב', אבל יש כמה שמשנים את הסדר, וייתכן שזה הכי פשוט לומר טעות סופר. אבל מכיוון שהתנ"ך עבר עד שהתקדש וקפה כמו שהוא, עבר דורות של דורות, לכן יש לנו עוד עדות לסדר א' ב' אחר. בסדר? נשאיר את זה כמה שאנחנו רואים. פרשנויות זה לא אנחנו. אבל אנחנו רואים ד' ו' ה' ח'. מיד נעבור על שמות האותיות. ז' ת', כן, גם פה החלפה. י' למד כף, מם נון סמך פה, עין צדי, קוף רי שין תו. וכאן נעבור אחר כך על זה בשקף אחר, ונראה את האותיות בעברית. שימו לב את ההבדלים. קודם כל, גם העברית וגם הפניקית הן מימין לשמאל. יש הבדלים ביניהן, ואנחנו רואים שהעברית היא זוויתית. זוויתית ושונה במשהו מהפניקית. בואו נעבור על האלף בית ואיך האותיות מתפתחות. בבקשה. או, יופי. זה דבר שאני אוהב להביא דוגמה. על מה כתבו? על מה כתבו? טוב, את זה אני אשכח, וזה דבר יפה, ואני אקצר עמית ברשותך. שאלה ראשונה, על מה כתבו ועם מה כתבו? ארץ ישראל היא ארץ בלי הרבה משאבי טבע, לא, אין לנו פפירוס. פפירוס זה יבוא, איך אומרים, יותר יקר מדרום אמריקה. נשים את זה בצד, או נראה כתובת, מכתב אחד. ולכן, החומר עליו כתבו היה סלע. אם אתה כותב על סלע, על אבן, ורוב האנשים ימניים, ביד ימין אתה מחזיק את הפטיש, יד שמאל אתה מחזיק את האזמל, ואז אתה בהכרח עובר מימין לשמאל. אבל יותר מאוחר תבוא, הפניקים יעבירו את האלף בית ליוונים. והיוונים כבר כותבים על פפירוס, על פייפר עם דיו. אם אתה ימני, שוב, כמו רוב האנשים, אתה כותב עם דיו על פייפר, אם תכתוב מימין לשמאל, מה תעשה לאותיות? אתה מורח אותן. ולכן היוונים עוברים, הם הראשונים שעוברים משמאל לימין.
יש פה שאלה אחת שתוכל לשאול, ואני כבר אקדים את השאלה, הפרוטו-כנענית היא משמאל לימין. דיו על חרס. בסדר? איך אומרים, גם לסיפור היפה שלי יש סימני שאלה, כמו כל דבר. בואו נראה את האלף בית ובזריזות. אנחנו רואים את הכנענית הקדומה, האלוף, שעוברת כבר לסימן, עדיין אתם רואים איך בפניקית ובעברית, כן, אתה יכול לזהות שזה ראש שור. אלה הקרניים, אין לנו את העין, שפה בפרוטו-כנענית, שימו לב כמה נגיעות צריך בשביל ליצור את האות הזאת, הכנענית והעברית הן, כן, הסימן הפשוט, שזה האלף הכתב שלנו. שימו לב איך האלף הכתב שלנו היא תוצר של האלף הקדומה, לא של האלף האשורית. אתם אומרים שהכתב של היום קשור לאלף בית הקדום ולא לאלף בית האשורי. בסדר? אתם רואים איך שדברים נשמרים, כי זה מרתק. אז זה האלף, כן? ואתם רואים איך שהיא מתגלגלת לאלפה היוונית ולאי הלטיני, שזה האות הראשונה, ואי, או ביוונית אלפה, שהיא שוכבת בדיוק כמו הפניקית, כי הפניקים מעבירים ליוונים שמאמצים את האותיות הפניקיות, ולכן ביוונית, האלף בית, שימו לב, אלפה, בטה, גמא, דלתה. דיברתי יוונית עכשיו. יוטה, קפה, למבדה, מי, ני. יוד, קף, למבדה. כלומר, שמות האותיות ביוונית היום הם עברית שלפני, עברית שלנו, והם מקבלים את זה מהפניקים, את האותיות, אבל שמות האותיות, עברית, בסדר? הבית מתחילה כבית, אבל כבר בפיניקי ובעברי, אתם רואים שמשתנה מהבית ונסגר לצורה הזאת, שהיא כבר לא פיקטוגרפי. זה פיקטוגרפי, זה כבר סימן מוסכם, זה הבית. לא בית, אלא ב. בסדר? וזה בית. והשם בית מזכיר את הבית. עוד פעם, התרחק ומזכיר. האות השלישית היא גמל, אנחנו לא יודעים לבטא כי אין לנו תנועות, אבל זה מקל שהיו משחקים איתו. לא יודע אם יש פה אנשים ובעלי השערות הלבנות זוכים שהיה פעם דודס, שהיינו מחדדים מקל מעץ משני הצדדים, נותנים מכה וטק. זה הגמל. בסדר? זה הסמל, גמל. וזה גימל, האות הרביעית, יש לו שני שמות. בפרוטו-כנענית אנחנו רואים דלת שדג, או דיג. אבל בעברית אנחנו קוראים דלת, עוד פעם, תו בסוף, בבקשה. יכול להיות שזה דלת אוהל. סימן שאלה, ניחוש לגמרי, אנחנו לא יודעים. יש דברים שאנחנו יודעים, כמו נראה, כף, זה פשוט, כף, זה ברור לך מכאן שזה כף יד, אז הכף, הפניקי והעברי, הם גם כף כזאת, בכל אופן. אז זה הדלת, ה', דיברנו על ה', אבל תראו, אם כאן זה כלפי מעלה, פה בגלל שהשפה שלנו היא מימין לשמאל, אז יצרו אותה בצורה כזאת, זאת ה-ה, כן? שהיא מתגלגלת ל-H. ברור לכם עכשיו את הקשר הגרפי לאותיות היוונית והלטינית. וו, זהו וו, רק בפניקית, בעברית, הוו הזאת נפתחת. ואתם רואים שהוו שמרה גם באשורית על צורת הוו. זין, אין איזה שום קשר למילה זין, וגם הקשר לכלי נשק
הוא לא ברור בכלל, אני כן מקבל את הרעיון של זיק או אזיק, אבל אין ביטחון. זיק, אזיק, ידיים קשורות ולרוחב, כאן נשמע גם בז, זט. חטא חצר, וכאן אתם רואים כן את ההתפתחות מהאלף, מהחטא העברית אל החטא האשורית, שרק ניקו את שני הקווים התחתונים, אותו דבר תת, כנראה גלגל, כן? עיגול, בתוכו איקס או צלב, כן, גלגל. מעניין סתם כבדיחה, שבעברית זה איקס ועיגול. אין צלב. בסדר? אין צלב וגם לא בתו. אז זה הגלגל, וזו האות תת, יוד, יד. כן? יד, יש לנו פה את, לא הקף יד, אלא היד כולה. כאן אתם רואים את המרפק ואת האצבעות, כלומר, זו היד. הסימן העברי, פניקי, הוא רחוק, אבל הקף היא פשוטה. כאן, קף יד, זה הפרוטו-קנעני, אבל הכתב הפניקי, העברי, אנחנו נראה קף יותר משוכללת. ראינו כאן כבר את הקף הברורה יותר. האות הבאה, האות למד, שמגר בן ענת מכה את הפלישתים במלמד בקר. מלמד, קרוב לוודאי, הוא המקל של הרועה שהיה מעז את הצון. כן? ומכה על האחוריים של ה, של ה, של הפרות, כן? ומכוון אותן שהלכו בעקבות האלוף שלהן. כן? אז זה המלמד, למד, כאן למד, יש קשר ללמד שלנו, והאל פשוטה וברורה. המם, האות הראשונה שהתגלתה, מם כמים, וגם שם המם, שם האות מם, יש לנו את הלא מם, אלא מם יוד, מם, ואנחנו רואים כאן את, ה, את הסלסול, כן, אם, אותו דבר, אם, ואתם רואים את הסלסול הזה של המים. עכשיו, אין דובר אנגלית לזה שיראה מה הקשר של המם, מהאם, אז עכשיו אתם רואים, זה מתחיל מהפרוטוקנענית, מהמים. נון לא קשור לנון, ייתכן ששם האות נון בא לנו בבית שני מהארמית, אין קשר לדג, אלא ברגע שרואים את זה בפרוטוקנענית, קרוב לוודאי זה נחש או נחש, כן? נחש. וזה הנון, עוד סמך פה לא מופיע, אבל יש לנו אותה בפרוטו-קנענית, איזה אות אנחנו היינו? סמך, כן. אתם רואים פה את הסמך בכתובת הפרוטו-קנענית הקדומה ביותר שנמצאה בארץ, וקרוב, כנראה, כנראה זה בא מ... שלד או העדרה של הדג. ודג בערבית, אנחנו יודעים שזה סמק, כן? אבל אני דווקא אוהב את הפירוש של הסמך שעליו אדם נסמך, כן? אבל עוד פעם, פה סימן שאלה, הדעה של כל אחד יכולה להיות טובה באותה מידה. העין היא פשוטה וברורה. בפרוטו-קנענית יש גם עיגול וגם נקודה, שזה עיגול שלא תטעה סתם, אלא יש שם אישון. בפניקית בעברית הם הורידו את הנקודה הזאת, מיותר, עיגול זה רק האות עין. שימו לב איך שהכתב האשורי המרובע זרק את, ה, את הקשר לפיקטוגרפי שכאן. בסדר? פעת מרפק. לא ברור השם, אבל יש לנו כאן את האות פ, צדי, צדי, זה לא צדי כתמר, אין אות כזאת בעברית, צדי. כשאתה אומר את זה נכון, צדי,
אפשר לראות את הקשר לאולי משהו קשור לצייד, כלומר קרס, כופריש סמך, כן, או משהו שתפסו איתו את. אבל עוד פעם, לא ברור, הסימן הפרוטוקנעני הוא קרוב לוודאי צמח. אולי, כן, אז זה, אתה רואה את זה, אתה אומר, וואי, זה נראה צמח האוצדי. בסדר? קוף. קוף בפרוטוקנענית הוא לא ברור, אבל כשאתה עובר לפניקית עברית, זו קוף המחת. לכן האות קוף, לא מנקי כמובן, ולא קו. לא קו, אלא קו. קוף, קוף המחת, ושימו לב שהעברית האשורית, כן, שמרה על האות הזאת, ורק הקלה עליה ושינתה אותה. כן, האות קוף. ריש, בכנענית, ברור ראש, בעברית יש לנו משולש קטן ורגל ארוכה. אם אני אראה לכם דלת, כשקוראים כתובות, אתה מתבלבל. אבל אם המשולש גדול והרגל קצרה, דלת. אם המשולש כמו ראש הגוף, ו, זין, ח', ת', י', כף, אתם רואים, זוויתי, יפה, מיומן, סופר, או בעל ידע רחב באיך לכתוב אותיות, וכל אות, כמו שנראה כאן, דומה לראותה. כלומר, האות, מה אנחנו נראה פה? כן, כן, הגרזן, הה הזאת היא... איפה יש לנו פה? כן, גם כאן אותה ה, ויש לנו פה כתיבה מיומנת. כתובת נקבת חזקיהו מופיעה, כידוע לכם, בסוף הנקבע. כלומר, היא לא כתובת התפארות. ואז אפילו היום, אפילו על הכתובת הזאת לפני שבועיים, מי כתב את כתובת הנקבע? ואומרים, לא ייתכן שחזקיהו מלך יהודה בימיו נכתבה הכתובת, אלא אומרים שהנכד שלו מנשה, אמנם מלך 55 שנה, אבל אין שום עדות לזה שמנשה עשה פעולה כזאת שמשמעותה הכנה למרד נגד אשור. כלומר, התנ"ך מדבר על הנקבה הזאת כדבר שמתגאים בו. הוא חזקיהו סתם את מי ה מעיין העליון והוליך את המים אל הבריכה. כלומר, אין ספק בדבר, ואם אני אלך רק לצורת האותיות, אז אנחנו מיד נראה את הכתובת הבאה שהיא מימי חזקיהו. שימו לב, הבולה הזאת מצד ימין כתוב עליה לחיזקוף. זה נמחק בגלל הסרוך, יהו, א', החט נעלמה, אחה, אבל כאן אתם רואים את הזין. אחז, יחזקיהו, בן אחז, מלך יהו. כלומר, יש לנו פה את הבולה הזאת, והבולה הזאת נמצאת, אני אגיד את זה ההפך. שתי בולות זהות לזו, נמצאו בשוק העתיקות. נמכרו בשוק העתיקות כבולה מימי הבית הראשון, כתובה בעברית, בולה חזקיהו. סליחה? רגע, בדיוק. לכן אני, טוב שאת מזכירה, אני אחזור לזה. נמצאו שתי בולות כאלה, אבל מכיוון שהן לא נמצאו בחפירה מסודרת, שוד עתיקות, והם הגיעו לידי סוחרי עתיקות, הגיעו לידינו, אז אומרים, אם לא נמצא, אולי זה זיוף, וגם אם זה, אנחנו לא יודעים. למזלנו, לפני, אני חושב, 7 שנים, אילת מזר חופרת באופל, צמוד לחומת ירושלים, אבל לפנים באופל, ומוצאת את הבולה הזאת, שלא רק שבבירור לחזקיהו, היא בולה זהה לשתי הקודמות. כלומר, שתי הקודמות, הם גם קיבלו, איך אומרים, הכשר לחומרה.
כן? אז יש לנו כאן את הבולה של חזקיהו, ושימו לב, תוקף רב שקה, השר האשורי, פתור סוגריים, אולי יהודי מומר, סגור סוגריים, תוקף את חזקיהו וקורא ליד החומה הרחבה, כן, תרשו לי, וקורא לחזקיהו, מה שמחת לך על משענת הקנה הרצוץ הזה, על מצרים, אשר ישמח איש עליו, הוא בא בחפו ונקבה. כלומר, אם אתה סומך על הבמבוקים של מצרים, כן, אז להתכבש לך ויהיה לך חור ביד, כן, מלך מצרים, לכל הסומכים עליו. וחזקיהו סומך על עזרה מצרית. איך אנחנו יודעים? קודם כל כתוב בתנ"ך. אבל דבר כאן, אתם רואים את החותם. יש לו את אנך אל האינסוף, אל החיי נצח המצרי, ואת הצירעה, שהיא גם סמל מצרי חד משמעי. כלומר, חזקיהו מורד נגד אשור, אבל מחפש באויבת של אשור עזרה. והוא לא מצליח. רק, איך אומרים, סייעתא דשמיא עוזרת, אבל אנחנו רואים שחזקיהו מתכונן למרד, וכל החותמות למלך, למלך. שימו לב, אתם רואים שזה אותה מם, כן? מלך. כן? לא, מלך. וכאן זה בולה, סליחה בולה, זה כאן חותמת מחברון, בית ריש נון, יש לנו סוחו, זיף, סוחו, ממשת או חברון, ובטח תשמעו אם מישהו יבוא בשמונה לחודש, ביום חמישי, לא הקרוב, הבא, באוגוסט, כנס של עיר דוד ברמת רחל. רמת רחל קרוב לבדי היא ממשת. המרכז של הארגון הסמוך לירושלים. קריית מלך רב, כלומר לא עיר דוד, אלא קרוב לעיר, אבל מרכז מנהלי. בכל אופן, חזקיהו מתארגן למצור, שימו לב את המקומות של מפת הארץ, בו נמצאו חותמות למלך, ביהודה ובודדות בגליל. איפה ישראל? מחווה אשורית, מ-722. שומרון נכבשת, 722-21, חזקיהו ב-704 מתחיל את המרד. 15 שנים, 17 אחר כך. וזה אנחנו רואים, והכתב העברי מראה לכם גם כמובן את כתובת הנקבע, והסיפור שלו אנחנו לא צריכים להאריך בו, וגם את הבולה של חזקיהו. לא הבאתי, אבל 2 מטרים מהבולה הזאת, באותו תא, שזה היה, נקרא לזה, בור של זבל, מימי חזקיהו ואחריו, נמצאת בולה לישעיהו נביא. 13 פסוקים בתנ"ך, המילה, השם, חזקיהו מלך יהודה, וישעיהו הנביא, מופיעים ביחד באותו פסוק. כלומר, ישעיהו היה נביא מלך, אבל כמו כל נביא, הוא היה עצמאי בדעתו, וכשהוא צריך לתקוף, הוא תוקף את חזקיהו. מה הרסת לך? החומה הרחבה. זוכרים? החומה הרחבה בנויה על בתים. מה אתם נוצים את הבתים כדי לבנות את החומה? כלומר, חזקיהו כן, יש לו ביקורת על חזקיהו, אבל מה אמרתי? ישעיהו, יש לו ביקורת על חזקיהו, אבל ישעיהו הוא הנביא, אליו פונה חזקיהו בזמן הנאום של רב שקה, ואומר, קדימה, תמשיך במרד, כי מלך אשור הוא מדבר כנגד אדוני, ולכן אדוני יעזור, כמו שאנחנו יודעים, זה קרה באותה שנה ב-701. כן, לכתוב, סליחה, לפפירוס הזה, אני לא אתייחס. זה לסיום? לא. לא, אני מיד, על פפירוס אני לא אתייחס, רק שימו לב, פפירוס, גם מימי מנשה, ירושלמה. כן? פפירוס שנשמר כנראה קרוב לוודאי בבקעת הירדן.
כאן אני רוצה לעבור למכתבי הרד, ורק לדבר על האוסף הזה, וזה מחקר אחרון מרתק לגבי מכתבי הרד. מסתבר שלפני 3 שנים פנו 3 חוקרי מתמטיקה שימושית לפינקלשטיין, אוניברסיטת תל אביב, ואומרים לו, תשמע, אנחנו רוצים לפתח אלגוריתם מתמטיקה ולדעת על איך אפשר לדעת מי כתב כתב יד בתקופה בימי קדם. אומר להם, פינקלשטיין, תשמעו, יש לנו 16 חרסים אוסטרקונים שכתובים, שמצא אהרון עם שנות ה-60, עם מכתבי הרד שפוענחו כולם, מה כתוב בהם, אבל הם רוצים לבדוק ולדעת כמה אנשים ידעו קרוא וכתוב במצודת הרד הקטנה מהתקופה הישראלית. במצודת הרד היא משהו כמו 20 על 20 מטרים, היו בה 20 נגזים, 30 חיילים. לארד, בתוך האוסטרקות, האוסטרקונים האלה, לארד נשלחו משני מקומות מכתבים. ביניהם אחד של המלך, דבר המלך איתכם בנפשכם, הנה שלחתי להעיד בכם היום האנשים את אלישע, פן תבוא אדום שמה. כלומר, המלך, משליח המלך, מזהיר, אם אתם, אם אתה, המלכיהו, האיש, המפקד של ארד, לא תעזור לרמת נגב, חירבת עוזה, תל מלחתה, בנפשכם הדבר, או בערבית מדובר, אדיר בלק, כן? זה תיזהרו. מה מסתבר? הם חוקרים את האסטרקאות האלה, ומסתבר שהם נכתבים לכל היותר על ידי 6 אנשים. כלומר, אם 2, אחד מירושלים, אחד מבאר שבע, 4 אנשים בתוך ה-20 גג 30 אנשים, שזה המפקד, האפסנאי, ומישהו מתחת לאפסנאי, ועוד אחד, 4 אנשים יודעי קרוא וכתוב, במצודה קטנה, בחור בקצה ממלכת יהודה, ערב החורבן. זה אומר, ביחד עם החרסים הנהדרים של לכיש, שביהודה הייתה ידיעת קרוא וכתוב נרחבת. לומר שהייתה מערכת חינוך מסודרת, לא. אבל זה היה עניין אפילו בארד, ששם זה חייל ואפסנאי, וגם במצד חשביהו, שזה על שפת הים, שמישהו מתלונן שלקחו לו את הבגד, חבלו לו את הבגד. אז הוא כותב מכתב תלונה כזה, עם 70 מילים. כלומר, ידיעת קרוא וכתב, או כתוב בעברית, הייתה מאוד נפוצה. אנחנו בולות עיר דוד מדהימות, והקשר ההדוק לאלה גם סוף ימי עברנו מערד לירושלים, ואנחנו שומעים שירמיהו היה בעיה לאנשי ירושלים ולמנהיגות. ירושלים היה האופוזיציה היחידה שפתחת את הפה נגד המרד באשור. ואז גדליהו בן פשחור ויוחל בן שלמיהו שומעים את הדברים שירמיהו מדבר, שהעיר הזאת תצא ותחרב ותצאו לגלות ותמותו כולכם, ואמרו השרים אל המלך, יומת האיש הזה הוא מרפא, לא באלף אלא בהא. הוא מרפא את ידי אנשי המלחמה ואת ידי כל העם, תהרוג אותו. ואילו בעיר דוד, בחפירות של יגאל שילה, נמצא לגדליהו בן פשחור. כלומר, וגם למעלה בארמון, יוחל בן שלמיהו, יהוחל בן שלמיהו בן שובי. כלומר, 2 שרים ש... אמרו, בן מוות האיש הזה ירמיהו. והשר היחידי שאומר, במריהו בן שפן, ואמרו אל ברוך, ונמצא גם בולה, ברכיהו בן נריהו, אבל עוד פעם, לא בחפירה מסודרת. אז מה? ברכיהו בן נריהו. אז היה ירמיהו, אנחנו רואים את זה פה, והשר היחידי, כן, ולגמר יהו, בן נון שפן, מריהו בן שפן, שאומר לברוך ולירמיהו, לך תסתתר כי המלך, איך אומרים, אם תופס אותך,
הלך עליך. זה המלך יהויקין. פה זה המלך... עוד משפט, בית שני. אנחנו קופצים בית שני, עזרה הוא זה שמשנה. בסדר? טוב, אז אנחנו רק נראה פה את הכתב העברי, השם המפורש בכתב עברי בתהילים קי"ט. שכאן אתם יכולים לקרוא את זה באימון, אבל השם המפורש מופיע בכתב העברי בתהילים של כת מדבר יהודה. וכמובן יש לנו את המטבעות של החשמונאים, של המרד הגדול ושל בר כוכבא בכתב עברי, כן, שמעון ולחירות ירושלם. וכלומר, בתקופה שבה צריך התגייסות ולעורר רגשות לאומיים, מאמצים את האלף בית העברי, הנה בשקל שלנו, עכשיו תקראו יהד, וכמובן לגאולת ציון. אני רק ברשותכם רק נקרא את הסיכום של הכל, בסדר, עוד שלוש דקות, נעשה את זה מהר. הכתב העברי מביא למהפכה. מהכנענית, השפות בעקבותיה, ומשם ליוונית וללטינית. הכתובות מראות כיצד נפוץ הידיעת הקריאה והכתיבה בקרב עם ישראל, ביהודה, בישראל, גם בקרב איכרים וחיילים. הכתב העברי והממצאים משלימים זווית אנושית ופרטית, שמות, רעיונות, שפה עממית, חיוני להבנת המקרא, כי המקרא נכתב ונערך על ידי אנשים מטעם. פה אנחנו רואים את העמך, ישראל, השמות שלהם, המילים שלהם, המצוקות שלהם, וזה פן אדיר. עזרא הסופר, בעקבותיו חז"ל, קובעים שאותיות הכתב האשורי המרובע, שאנחנו כותבים, הן המקודשות, ולא הכתב העברי, שבו קרוב לוודאי, אני אומר את זה בזהירות, אבל ניתנה התורה ונכתבה התורה. כן, בכתב העברי, הכתב העברי נזנח מסיבות פוליטיות, כנראה בגלל האימות, הסכסוך האדיר בין עם ישראל לבין השומרונים. השומרונים עד היום כותבים בכתב עברי, או נכון יותר כתב שומרוני. הם שמרו עליו, והאלף בית, והחמשת חומשי וספר יהושע, כתובים בכתב עברי קדום. כל ילד שומרוני מהשבע מאות שומרונים, קורא וכותב כתב עברי קדום. כאשר אנחנו באים לבית שני, אז הם אומרים, שהם כנראה קרוב לוודאי שארית ישראל עם כותים שערבבו איתם, אבל הם שארית ישראל, עשרת השבטים, הם אומרים, איזה יופי, חזרתם, אחינו. שבי ציון מגלים גישה בדלנית, אומרים, סליחה, אנחנו תאורים, אנחנו שמרנו על שלנו, אתם איזה ערבוב, מלכים בית י"ז, מאשים אותם כאת אלוהים היו עובדים ואת אדוני היו יראים. כלומר, אתם לא משלנו. אומרים, ככה? אז אנחנו מבטלים את הרשות שלכם לבנות בית מקדש. ואז, איך אומרים, בוקה ומבוקה ומבולקה, שנאת עולם בין שבי ציון ואנשי הבית השני, ובין השומרונים. השומרונים בתקופה הביזנטית 3 מיליון אנשים. והם מרדנים עד שהתקופה הביזנטית, הם מחוסלים. והיום יש רק 700, אבל האלף בית שלהם הוא קרוב לאלף בית העברי הקדום, וחזל אומרים, זה שפה של כותים, ואז לכן מתנתקת העברית שלנו מהאלף בית הקדום. למרות זאת, המטבעות של בית חשמונאי משתמשים בכתב לעורר רגשות לאומיים, וכך גם מדינת ישראל במטבעות שלנו. הקריאה שלי היא להכניס את תחום הדעת המרגש הזה של הכתב העברי הקדום, כי הוא דרמטי, ואני מודה לכולם ולעמית שהזמינו ולכם שבאתם, ותודה ו... להתראות בדרכים.
זמן, שאלות ספורות, בסדר? אז בבקשה, ניר, כן, רק בקול רם. אנחנו רואים את זה בכתובות, הוא שאל לגבי, הרווח הוא תופעה מאוחרת, רק שזה עניין כלכלי, שאפשר להרשות. מה, בתורה? אתה שואל, מתי בתורה התחיל? נקודה, נקודה. נו. בכתובות אנחנו רואים, מוצאים נקודות. הרווח, והשאלה ממתי, בגדול אנחנו לא יודעים, אבל אם אני לא טועה בכתר ארם דמשק, שהוא הנוסח, נקרא לזה המקובל או הבסיס, הוא סך הכל מימי הרמב"ם משתמש בו. זאת אומרת, הוא מאלף לספירה. גם הרמב"ם, הוא כבר היה ספר בין אולי 200. אז אלה, זה עניין מאוחר. מה? בכתר יש רווח. נכון? בכתר יש. עכשיו, אז ממתי? לכן, המילים האחרונות. המילים האחרונות הידועות לנו מהתנך הן בערך מהמאה השנייה לפני הספירה. עכשיו, אתה רואה פה מה שהראינו בתהילים של, שים לב, כאן זה על קלף, וכאן זה מאה לפני, מאה לספירה. בסדר? סביב אפס, אם תרצה מספר. אתה רואה פה כתובת, אתה רואה פה רווחים, אבל אתה גם רואה רק מילה שלא, שכאן יש לנו חסדך. אתה רואה שהם לא משתמשים בעוד סופית, אלא יש ה, חסדך, השם, מלאה הארץ, חוקיך למדנו. חסדך, השם, מלאה הארץ, חוקיך למדנו. בסדר? אבל יש לנו רווחים. כלומר, מתי זה נעשה? אין. עוד פעם, מתי נקודות? אין. עוד פעם, יש לנו בעיה, לנו כעם ישראל, כיהודים, בשנת 2000, יש לנו בעיה שאנחנו מחפשים סדר והיגיון, והתהליך של הקידוש, של הטקסטים. ואנחנו יודעים כמה מהמשנה שיש ויכוח, האם להכניס את איוב, כן? האם להכניס את שיר השירים. וזה, אנחנו מדברים על רבי עקיבא מהשנייה לספירה. כלומר, התהליך של ההתקדשות ואיך כותבים. אתה רואה שפה חסדך כותבים בכף ה. וזה... שאלה אחרונה נוספת ואנחנו מסיימים, כן. השאלה היא, הרב הכנעני הכתוב, שרוב המסתר של הנשבים העבריות, האם דיברו עברית בשפה הכנענית, כי הבא, העין, הצדי, כל הסימנים הם מהעברית. איך זה מגיע לכנענית, זה לא הבנתי. קודם כל אנחנו לא יודעים, כי ברור לנו שאם אתה בעברית אומר שין ואומר סין, אז אלה שני הגאים שמשרת אותם אות אחת, שין, נכון? ואז שמים נקודה שמאלה או ימינה. כלומר, זה עברית. יש לנו שין וסין. איך הייתה כנענית? אנחנו לא יודעים, אבל ואיך תלך, כן, איך נשמעה מואבית? איך אומרים, הטייפ ריקורדר לא בדיוק עבד. אז אנחנו לא יודעים. יש שפה ויש כתב. וחז"ל, אני כאן הבאתי את המקור, את המקור של, שימו לב כאן מה, סליחה, הדקות. מתחילה ניתנה לישראל, תורה לישראל בכתב עברי ולשון הקודש. לשון הקודש זה העברית.
אבל כתב עברי ולשון הקודש. חזרה וניתנה להם בימי עזרה בכתב אשורי ולשון ארמי. כלומר, עם ישראל מדבר בבית שני בארמית. ארמית זה אנגלית של בית שני. כן? תלמידי ישוע, הם מדברים ארמית, כולם מדברים ארמית. מדברים ארמית, לא עברית. מתפללים, קוראים, תנ"ך, עברית. זה לשון הקודש. אבל הכתב, שימו לב, משנים אותו. ברו להם ישראל, לישראל, זה ההחלטה. כתב אשורי ולשון הקודש. זה היה הכתב שלנו ולשון הקודש. כלומר, עברית. והניחו להדיוטות. כן? כתב עברי ולשון ארמי. מן הדיוטות, שואל רב חסדא, שואל ועונה, כותאי. כן? אלה הכותים. אז השאירו להם את הכתב העברי. ולכן, אם אתה רואה, אני חילקתי בסיור את כתובת ברכת כהנים, עם ברכת הכהנים, כן, בכתב עברי. אז אומר הבחור, כן, חובש כיפה, אומר, אני אוסף את זה מכולם, אני לא מחלק, כי חס וחלילה זה ייפול וזה, איך אומרים, זה מקודש. נכון שגם היה כתוב שם באותיות שלנו, אבל הנה כאן זה החמרה שהיא מובנת מאוד. כי אם אתם רואים שאנשי קט ים המלח, ואני קורא להם יותר הצדוקים של ים המלח, שבורחים מירושלים, כי החשמונאים לוקחים את הכהונה הגדולה. אתם רואים, החצוף הזה, כן, החצוף הזה, יוחנן, כן, הכהן הגדול. מי זה יוחנן? יו יריב? צדוק הוא היריב, הוא הכהן. ואז, בגלל החשמונאים, עוזבים הצדוקים האדוקים למדבר. וכותבים את הכתבים שלהם. בסדר? זה אחת הזה של קט מדבר יהודה. טוב, התגלגלנו. כן.